לפני איזה כמה ימים חזרתי הביתה בלילה, והייתי ממש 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 רעבה, ולא היה לי כלום בבית. אבל אשכרה, כי אתם יודעים, אין לי תנור, אין לי מקרר, אין לי כלום. אכלתי 2 פריחיות עם חמת בוטנים והלכתי לישון. ובזמן שאכלתי, הסתכלתי רגע על הבית הריק שלי, הסתכלתי על מה אני אוכלת, ואמרתי, בואנה הילד, יש אנשים שאשכרה, זה לא הרפתקה בשבילם. אשכרה הם חיים ככה, אין להם כמעט שום דבר בבית, אין להם כמעט אוכל לילדים, יש כאלה שהולכים לישון רעבים באמת. ואת משחקת במשחקים של מינימליזם. בוא'נה, את חתיכת פריבילגית, את יודעת את זה? ואני לא יודעת מה אני חושבת לגבי הדבר הזה. כן, הודיה, צריך להודות, הכל בסדר, אני באמת מודה לאלוהים על מצבי ועל תפיסת עולמי שאני שמחה בחלקי ואני לא צריכה הרבה. אבל פאקינג יש אנשים שככה מגדלים את הילדים שלהם, כאילו, ככה הם חיים. אז אני פריבילגית, ואני לא אוהבת פריבילגים. אני לא אוהבת פריבילגיות. לא, לא אוהבת פריבילגיות. אתם מבינים מה אני אומרת? מה אתם חושבים?